מוכנה לזה? נגיד לה. שלום. נשמע. בבקשה. תודה. טוב, אז היה לי שבוע ממש קשה. גם הייתי חולה מתה כל הסוף שבוע. וואו. זה היה ממש מוזר לראות אותה ככה, היא לא צריכה לסחוב את הציוד שלה. בדרך כלל היא ממש בכושר. כי אני אגיד לך מה, היא חוטפת את זה קשה, אבל אחרי יום-יומיים היא יוצאת מזה כמו חדשה. אני הפוך, אני נגיד חוטפת את זה קל, אבל כן, כן. נשארתי עם זה חודשים. וואו. אני לוקח ויטמין D. זה מאוד עוזר לי, אבל בטח כבר אמרתי לכם את זה, לא? טוב, אז לענייננו, מה עם הלייט? יש התקדמות מאז הפעם האחרונה שנפגשנו? האמת שכן. בדרך כלל אין לי סבלנות או רגע לדבר ברוגע, אבל בגלל שהייתי חולה ויצא שישבתי מלא על הספה, אז יצאנו לדבר. וככה הגענו לדבר על חברה מאוד טובה שלי, שעברה עם כל המשפחה שלה לפני איזה משהו כמו חצי שנה להולנד. מכרה את הבית, עזבה את הכל, קנתה שם בית חדש. ואז יצאנו לדבר על החלומות שלנו. ואני אמרתי לאיילה שהחלום שלי זה ללמוד צילום בגרמניה, וככה כאילו נפתחו לה חלומות. לא נפתחו לי חלומות. צ'קרות. צ'קרות. ולמה בעצם עשית לה את זה? למה עשתה לי מה? גרמת לה לסטות מהמסלול. זאת אומרת, היא גם ככה מרגישה עבודה. ועכשיו היא יותר מבולבלת. אני לא עבודה, לא מבולבלת. בסך הכל יש לי את הדרך שלי. סבבה? אני לא אמרתי משהו שהוא לא נכון, אוקיי? ככה אני חושבת. אני לא מאמינה שיש בארץ את מה שאני מחפשת. כן, תבין, היא צלמת, אוקיי? היא צלמת. היא לא תסריטאית, לא במאית, היא צלמת. בארץ אין לימודי צילום. אני לא חושב שבמצבכם אתם צריכים לחשוב על גרמניה. כבר הייתם במסע הזה. אבל אתה חושב שאני צריכה לוותר על החלום שלי? אני חושבת ומרגישה שאני די ריאלית לגבי כל הדבר הזה. איילה למשל אתמול התחילה ללמוד גרמנית במכון גתה. כן. למרות שלא כדאי לפספס יותר מדי פגישות. זה חוג גרמנית, זה יכול היה להיות תמיד חוג פיסול או מקרמה. כן, אבל את מבינה שמיכל שלחה אותך לקורס גרמנית. את מבינה את זה, נכון? היא לא רוצה שתהיי אימא שלה. האמת שהיא הייתה בדיכאון, אבל את לא בדיכאון, את אפילו לא קרובה לדיכאון. בוא אני אגיד לך את הסיבה שאנחנו כאן, אוקיי? אנחנו לא כאן בגלל שאני מובטלת או לא מוצאת את הדרך התעסוקתית שלי, אוקיי? זה כואב, אבל זה לא ממש. הסיבה שאנחנו כאן, מה שהכי כואב לי, סבבה, הכי נוגע לי, זה עוברים שלי. אוקיי? זה ברמה שמי שיפריע לי בדרך אליהם או ייגע לי בהם, זה יכול להוציא אותי מדעתי. ואני רואה כמה חשוב לך לממש את היותך אימא. שאלו אותי לא נכון, אני כבר אימא, סבבה, אני הכי אימא שיש. כן, אני בטוח, רק את רוצה להיות אימא ביולוגית. זה בסדר שאני אסביר למיכל, כאילו, על מה דיברנו עכשיו? מה זאת אומרת? אתה חושב שהיא לא מבינה? אני חושב שהיא במצוקה, ולכן אני רוצה להסביר לה את המצב. זה בסדר מבחינתך? בסדר? כן, בסדר. מה שאיילה בעצם אומרת זה שהיא רוצה להיות אימא. נכון, כן? והמצב הנוכחי מקשה עליה להיות המפרנסת הראשית. היא אומרת לנו בעצם שהיא רוצה להיות בתפקיד הנשי, להיות האימא, ואני מבין, אנחנו מבינים שזה שם אותך במצוקה גדולה. אבל זה המצב, והיא רוצה לממש את ההיריון הזה בעזרתך. אני מבינה הכל, אוקיי? חוץ מדבר אחד. העבודה שלי היא פיזית.
אוקיי? כן. כמה זמן אני אחזיק מעמד כהריונית ומפרנסת עיקרית? תוכלי לעשות הכל, יהיו שינויים בתפקידים, אבל איילה תעזור לך להצליח. רק הצליח. בהיריון הקודם, בחודש חמישי, התעלפתי. כאילו, אני סוחבת על עצמי את כל הציוד הזה, ואני עומדת 12 שעות עם מצלמה, מתחת לחופה, אחר כך יש את הריקודים וכל הדברים האלה, מבלי לרצות לדפוק את הראש עם איזה מיץ גת שנראה כמו פטל. זה הכל אפשרי, אנחנו נעזור לך להצליח. אני לא רואה את זה קורה. אני מרגישה שאני מאכזבת אותה. ממש לא. את האישה שהיא חיכתה לך כל החיים. את הכל בשבילה. איילה, תקשיבי, אני מבינה אותך. באמת, אני מבינה אותך, ואני שם בשבילך, ואיתך, אוקיי? פשוט, יש דבר אחד, אוקיי? מי יחזיק את הבית? מי יטפל בחשבונות? איילה לא עובדת כרגע, ואני מניח שיכולה לדאוג לניקיון הבית. איילה לא יודעת לנקות. אני מנסה, אבל את לא רואה שאני מנסה. אני מנקה, אני מטפלת בנועה, אתמול ניקיתי את המרפסת. מה מרפסת? למי אכפת ממרפסת? מי מחזיק לך את הבית? לי יש מנקה שבאה כל 3 שבועות. נו, בדיוק. בדיוק, גם אני רוצה מנקה. למה שאני אחיה בבית, שנראה ככה מוזנח? נכון. את צודקת, את לא צריכה לחיות בבית עם לא נקי, את לא צריכה לחיות בבית עם הזנחה, אני מסכים. אני מנקה, אבל אני מנקה. זה לא הנקודה, אוקיי? זה לא הנקודה. הנקודה זה איך מנקים את הבית, ועל מה שמים דגש, כדי שבסוף היום הבית יהיה נקי. אני חושב שזה אפשרי שאיילה תנקה. מקסימום תלמדי אותה, היא מסוגלת לנקות. זה לא רק זה, אוקיי? זה לא רק זה, אני רוצה לקנות לי רכב חדש. אוקיי? אני רוצה שיהיה לי כסף, אני לא מתביישת להגיד את הדבר הזה. אני חשבתי על רעיון שאולי איילה, תבקשי מההורים שלך איזו תמיכה כספית, לפחות רק בתקופה הזאת. ממש. שאני בחיים לא תסכים. לא, אני לא מתכוון בריב ובמלחמות, אני אומר בדברי נועם. לא, ההורים שלי לא עזרו לי עד עכשיו, והם לא התחילו פתאום. עכשיו. זה, אני אעבוד בכל עבודה, בסדר? אני אעבוד בסופר. מצוין. אני שמח לשמוע את זה.